Thank you, Dr. Nalibhuta. Thank you very much for the invitation. I will speak in Hebrew because the words in Hebrew will express the terms, the exact terms about the situation that we have right now. And just to explain this, I will use the term of disease, mahala, as the term of milchama, which is war, the same term as chimla, which is compassion, and the term of mechila is forgiveness, the term of achlama, which is healing. So all the terms that are connected together, in order to understand this, we need to use these terms in Hebrew. First of all, we are passing this very important moment in order to make changes. We have this opportunity to make changes. זה הזמן לעשות שינוי, והשינוי שאנחנו צריכים לעשות הוא לקחת את האירוע הטראומטי ולקחת אותו למקומות אחרים. למעשה, האירוע הטראומטי הוא מלווה בפחד עמוק, בחרדה, שמלווה גם בתחושות של כעס, של שנאה, ואת הצורך לנקמה. כמובן שאני לא מקבל אירוע בחיים, ואני מסתכל עליו מבחינה רפואית, אז האירוע הזה הופך להיות תקוע בתוך המערכת ויכול להפוך למחלה. המחלה היא ברמה האישית, והמלחמה היא ברמה החברתית והברמה של אומה. כשאנחנו מדברים על שני התהליכים, הם עדות לחוסר איזון וחוסר הרמוניה בתוך המערכת. זאת אומרת, מחלה ומלחמה, שניהם הם סימנים שבאו להגיד לנו שיש צורך לעשות שינוי. ואת השינוי הזה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו מוכרחים לעשות שינוי, משום שיש לנו שתי אפשרויות. או שאני הופך להיות קורבן, ואז אם אני קורבן והבעיה היא החיצונית, הוא זה שהוא עשה לי את זה, אני לא צריך לעשות שום שינוי, אני מפספס את ההזדמנות לעשות את השינוי. או לקחת את המצב כמנוף להתקדמות והתפתחות. כמו שאני נמצא בפני משבר או טראומה בחיים שלי, ברמה אישית, אם אני לוקח את הדבר הזה ואני שואל את עצמי, מה זה בא ללמד אותי? איזה שינויים אני צריך לעשות כדי לנצל את זה להתקדמות והתפתחות? כדי לעשות את הדבר הזה, אני צריך לגעת במהות, ולשאול את השאלות המהותיות. והשאלה הראשונה שאני שואל, בשביל מה באנו לחיים? מהי המטרה שלנו בחיים? ואז אנחנו מבינים שהמלחמה והמחלה באים כדי לעשות מחילה. זאת אומרת, אני באתי לחיים כדי לעשות השתלמות, אני באתי לחיים כדי לעשות שינוי. אני באתי לחיים כדי להתקדם, להתפתח ולהתקרב צעד נוסף לכיוון האור האלוהי. שטוב לי, אני לא עושה שום שינוי. אבל שלא טוב לי, אני מתחיל להתייחס לאירועים שקורים לי בחיים ומנסה לשנות אותם במטרה לצאת מהמצב של המצוקה. לכן כשאנחנו מדברים על מהות ושואלים את השאלה הראשונה, למה באנו לחיים, אנחנו נגלה שחיים זה לא מטרה, החיים זה אמצעי. דרכם אנחנו עושים את השינויים. אני ישות רוחנית, אני הנשמה האנושית שבא לעשות את ההשתלמות, ואני בא לעשות שינוי, ואני לא, אני בת על מוות, אני לא מת אף פעם כנשמה אנושית. אבל יש בי את הנשמה החייתית, שהיא כן מתה, והיא זאת שמפחדת, והיא זאת שסובלת. אבל דרכה אנחנו מתבוננים בה, ולומדים דרכה את הסבל, איך לעשות את השינוי. כשאני מסתכל על נשמה חייתית, ואני אומר, זה לא אני, אני נותן לכם את התמונה של סוס, פרש ו-GPS, שזה הוויז בעצם. אלה שלושת חלקי הנשמה שלנו. נשמה חייתית, שזה היכן נמצאים כל האינסטינקטים הקיומיים החייתיים שלנו. נשמה אנושית, זה שנותן לנו את המודעות ואת ההכרה, זה אני האמיתי שלי, זה הוא זה שמדבר ברגע זה. יש לנו רוח מדריך על ידינו, שהוא נותן לנו את האינטואיציה, והוא קשור במוסר. אבל אותו רוח מדריך, כשאני מזין אותו במחשבות שהן שליליות, ברגשות שהן של כעס, ברגשות של שנאה, הוא לא יודע להבחן את הרגשות האלו שהן לא שלי, אני חושב על מישהו אחר. הוא לוקח את זה, ובשעת חולשה שלי הוא מחזיר לי את זה, בצורה של אובססיה, של פחדים, של מחשבות שווא שחוזרות על עצמם כל הזמן, ואין מאחוריהם שום יעילות. לכן כשאנחנו נוגעים במהות, אנחנו מסתכלים על הנשמה, ואנחנו מבינים שהמהות האמיתית היא הנשמה האנושית, ומה שמתרחש מסביבנו, הם רק אמצעים דרכם אנחנו עושים את השינויים. וכשאנחנו רוצים לאבד טראומה, הטראומה אנחנו מאבדים אותה בארבע שלבים. זה כמו ארבע שלבי החיים, יש לנו גירוי, התרחבות, התכווצות והרפיה, והטראומה גם מאבדים אותה בארבע שלבים. הדבר הראשון, אני צריך להכיר בכך שחלק מתהליך ההשתלמות שלי לעבור גם את המשברים ואת הטראומות ואת הקשיים. הצעד השני זה לקבל מה שקורה. ואני אומר תמיד, אלוהים ייתן לי בדיוק מה שאני זקוק לו בכל רגע נתון. לכן שאני מדבר על קבלה, אני מסתכל מה עומד מאחורי האירוע הזה, ואיזה שינוי צריך לעשות. וזה השלב השלישי, לאבד את המשבר, לאבד את הטראומה, לשאול את השאלות,
איזה שינוי אני צריך לעשות. ואז השלב הרביעי זה לעשות את הטרנספורמציה, לעשות את השינוי. משום שהטראומה עצמה מערערת את המבנה הקוגניטיבי, הרגשי והחברתי שיש בתוכי, ומשנה את הכל, את הבסיס שאני מבוסס עליו. וכאן מעניין את המילה של מלחמה בערבית. מלחמה בערבית זה חרב. וחרב זה חרב מצד אחד, אבל זה חרב עולמו, זה הרס. תחשבו שהמלחמה והמחלה הורסת. המחלה גם הורסת רקמות מסוימות בגוף שלנו. הווירוס הורס לנו תאים, החיידקים הורסים לנו תאים. הסרטן הורס לנו תאים. זאת אומרת, המלחמה זה תהליך של הרס, אבל הוא הרס של מחשבות שהן ישנות. כדי להביא במקומם מחשבות שהן חדשות, מחשבות שהן שונות, שמחשבות שהן מבוססות על עיקרון של אהבה, סליחה, על אמפתיה וחמלה. אנחנו עוברים מהאמפתיה לחמלה. באמפתיה אני מרגיש את הסבל של זה שעומד מולי. בחמלה אני משתחרר מהסבל, ואני מזרים לו הרבה פוטונים של אהבה ושל אור, כדי שאני אהיה יעיל בעזרה שלי. בן אדם שהוא סובל, העזרה שלו לא מגיעה. הסבל שלו, הפחד, הדאגה, זה חוסם את המעבר של האהבה, ומונע שהאהבה הזאת לא תגיע למקום שלה. לכן, כשאנחנו אומרים על הטרנספורמציה האמיתית, אנחנו עושים את הטרנספורמציה כדי להגיע לצמיחה הרוחנית. הצמיחה הרוחנית היא באה בשלושה ממדים. הממד הראשון זה הממד העצמי, אני. אני עושה שינוי בתוכי, ואני מפתח חמלה עצמית. אני מפתח התבוננות במה שקורה אצלי, ואני מבין, ואני לא כועס על עצמי, ולא מאשים את עצמי על מה שקרה. אלא שאני בעצם מקבל את עצמי, לפני שאני מפתח חמלה לאחר, אני צריך את החמלה הזאת לפתח לעצמי. והדבר השני זה לעשות שינוי ביחס שלי לאחר. והשינוי הזה אומר שאני צריך לפתח את האהבה, את החמלה, להיות לעזרה. זאת המטרה האמיתית לשמה בנו לחיים, בנו כדי לעזור. האושר האמיתי שלנו הוא בזה שאני אוהב ואני נותן לאחרים. והדבר השלישי זה לשנות את התפיסה שלי לחיים ולעולם. והדבר הזה אומר לי להסתכל בזום אאוט על האירועים, ולהיות תמיד במצב של אהבה ונתינה לאחרים.